אחת ההמצאות החשובות שאני חושב שעוד לא המציאו זה מטול ביצים, מין כזה, אוי לא רואים פה, צריך להתרחק, כמו ורנת כזה שאתה מכניס ביצה למעלה ודורך ויורה את הביצה, צריך לחשוב, רכה או שלוקה, על הזולת, בתור מחאה, להביע את חוסר סביות הרצון ואת אי הנחת שלך, ואני חושב שזה יכול לתרום הרבה, גם אולי לתרבות הנהיגה, כי מה שהיום אנשים שיש להם פתאום איזו חוויה של חוסר סביות רצון, נאמר שהאוטו שלפניהם לא מתקדם באותה מהירות שהם היו רוצים שהוא יתקדם, למעשה הם היו רוצים לדחוף אותו, או אולי לתת לו צ'פחה, אולי נשתמש בעד הזאת לתת לו צ'פחה, או לפעמים גם עם כללה וזה, מה שהם עושים זה דוחפים, עוד פעם היד, דוחפים את היד לתוך הצופר והם צופרים עליו. אבל הבעיה היא שבגלל איזושהי בעיית חקיקה שקשורה לחוקי הפיזיקה והאקוסטיקה, זה שהם צופרים עליו זה משהו שגורם במקביל לזה שהם צופרים במקביל על כל העולם. וזה שבן אדם יודע, נגיד כשהוא הולך במדרכה ומבסוט, אולי הוא בדיוק מדבר עם הבת שלו משהו, הוא יודע שלא צפרו עליו ולא צפרו לו, זה סוג של נחמה, אבל היא לא מבטלת את כמה שזה מפריע לו. ואני חושב שגם הורה או תינוק שישנים בדיוק ברחוב, בדירה שברחוב למעלה ומתעוררים מהצפירה או משהו מהזה, זה לא מאוד מנחם אותם ואולי אפילו דווקא מקומם אותם, שהם גם לא פשעו וגם סובלים. עכשיו לך תגיד לבן אדם כזה שהוא יושב שם ולך תסביר לו שבסך הכל מה שקרה לו זה שהוא כמו ילד קטן שלא יכול כרגע לכבוש את יצרו, משהו לא יתאים לו, ביפ, צופר. קשה, אז במצד שני, מה עכשיו מטול ביצים כזה? אז הוא יכול היה, במקום לצפור באופן שפוגע בסביבה ובחפים מפשע רבים, ובסך הכל משחיר את החיים של כולם, אז הוא היה יוציא את זה מהחלון, ואם המטול ביצים דורך, אולי אפילו לא היה צריך לראות, זה שלפניו היה בריא, רואה את המטול ביצים נדרך, אומר, או, יורים עליי, כבר הבנתם? אל תצפרו, זה לא טוב.